גם מהמשבר הזה, גם ממשברים קודמים, מתחיל להסתמן משה ארבל כשר הבולט ביותר בממשלת ישראל. כן, אני חייב להגיד שאני לא הכרתי את משה ארבל לפני, אבל אני מתרשם ממנו בצורה מאוד חיובית, אין ספק. עכשיו, מה זה? זאת הענייניות, זו העובדה ששר בממשלה, גם שהוא חולש על שני משרדי ענק כמו משרדי פנים ובריאות, אומר, בכל הכבוד, אני לא עוסק בחקיקה המשפטית, אני עוסק בענייני המשרד שלי? זאת אומרת, מה הקסם שאתה מזהה אצל משה ארבל? אני חושב ש... אני אגיד לך אני חושב שזה אה, לא אמור להיות חריג, אני חושב שכולם היו אמורים להיות כאלה, אבל אני חושב שהמערכת הפוליטית כל כך מטורללת. אנשים כל כך ירדו מהפסים, מכל הצדדים, כשבן אדם הוא יחסית נורמלי, ופשוט מדבר בצורה עניינית, ונורמלית זה פשוט בולט לטובה. וזה עצוב, אבל זה המצב.